הילד הזה, בוא, הילד הזה לא שוכח. אני רוצה את הרופא. לא, אני חייב. אתה צריך לחתום על וייבר. אתה צריך לחתום על וייבר. I don't want any territory from 1967. לא, אתה לא משוויץ עלינו? אתה לא משוויץ עלינו? אני לא יכול להבטיח לך. אתה צריך לחתום, אתה צריך לחתום. לא, תשוויץ על אחרים. לא, תמשוך אותי. אני לא עשיתי לך שום דבר, לא השפרצתי היום. לא השפרצתי היום שום דבר. רגע, מה עם רוני? Hey, please talk with your guy, please. Talk with him. Calm him down. תעצור פה רגע ביציב. Please calm him down, please. Please calm him down. Why is so upset? Why? טוב, קח, לך. הוא לא נרגע. דוד, תציל אותי. דוד, תציל אותי. אתה התחלת איתו. דוד, תחזיק חזק את העץ. אתה לא יכול. וואי, זה באמת מאנסטר. קח את הרובה, קח. מה אתה רוצה? יש לך רובה. אתה רוצה את עומר, קח גם את עומר. ירושלים אתה לא מקבל. וואי. אני לא זז מפה. וואי. תן לו לסוף. אומייגאד. go. אייל, אתה הבטחת לא להשפריץ עלינו, you promised not to touch us. וואי, אני אומר לך, היה זה? הוא חלק מהסטאפ, הוא בא לעשות לך גוד טיים. יואו. דוד, אתה היית בלחץ? ממה? ממנו. החזקת בעץ כאילו איזה גריזלי רודף אחריך. אני החזקתי שרוני יגיע. זה היה נראה כאילו גריזלי רודף אחריך. בוא למפלים. וואי, איזה גדול. גריזלי רודף, איפה נכנסים? וואי. זה לא טוב פה, לא טוב העסק הזה. וואי. ימין, חצי הימני. כן, אבל לא צמוד לשיחים, לך קצת לאמצע. למה הם הפוכים? קח סירה, קח.